תודה רבה לבנות ולדוד. שבת שלום וחג סוכות שמח לכולם. ברוכים הבאים. טוב לראות אתכם כאן בבית של אלוהים בירושלים. היום אנחנו חוגגים את חג הסוכות. וחג הסוכות זה חג שאנחנו יודעים שבמצווים לשמוח. ממש ככה. מה אנחנו כל כך צריכים לשמוח? היום אנחנו נדבר על זה. הציווי של אלוהים נמצא בדברים, פרק ט"ז, 14-15, כתוב: ושמחת בחגיך אתה ובנך ובתך ועבדך ועמתך והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך. שבעת ימים תחוג לאדוני אלוהיך במקום אשר יבחר אדוני. כי יברכך אדוני אלוהיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך, והיית אך שמח. יש לנו כאן ציווי מאלוהים לשמוח. השמחה שלנו בחג הסוכות, יש לה סיבה מאוד חשובה, שהיום אנחנו נדבר עליה. הסוכה שאנחנו נחגוג בה היום נמצאת פה בחוץ, חלקכם אולי לא ראיתם אותה עדיין, אבל כשאנחנו בונים סוכה, אנחנו בעצם פועלים על פי העיקרון שבתורה, שאנחנו יוצאים מהמקום הבטוח שלנו ועוברים למקום ארעי, מקום שהוא, כמו שאוקסנה ציינה בתהילים, מקום שהוא לא מוגן. חג הסוכות נותן לנו גם תקווה מאוד גדולה. בני ישראל הצטוו לשבת בסוכות שבעת ימים. אבינו שבשמיים אומר שזה בעצם מכיוון שהם ישבו בסוכות כשהם היו במדבר. והיום אנחנו נדבר על החג הזה, חג הסוכות, בהקשר לתקווה, ולא סתם תקווה, אלא לתקווה נצחית. התקווה הזאת שהחג הזה באמת מציין. החג הזה איננו מסורת של בני אדם. זהו חג שיש לנו את האפשרות לראות את תוכנית הישועה של אלוהים בחלקה הסופית. אפשר להגיד, בדרך כבר לארץ המובטחת. בני ישראל במדבר חיו שנים רבות במצב של תנועה. הם היו עם של נבדים, והם נדדו במדבר. זאת לא הייתה התוכנית של אלוהים מלכתחילה. אלוהים רצה שהם יגיעו לארץ המובטחת באמונה. אך אנחנו מכירים את הסיפור שהם לא האמינו שהם יצליחו לכבוש את הארץ, הם דווקא האמינו לעשרת המרגלים ששכנעו אותם שלא כדאי להילחם נגד הענקים ונגד כל הערים המבוצרות, ובעקבות חטא המרגלים והבכי הגדול של העם הם נאלצו להישאר כמה שנים במדבר. 40 שנים הם היו במדבר, והחיים במדבר כמובן לא היו חיים קלים. כל דור המדבר סיים את חייו במדבר, חוץ מיהושע בן נון וכלב בן יפונה, שהם היו המרגלים שדווקא הייתה להם את האמונה שיגיעו לארץ המובטחת, ואלוהים לא יחזב אותם. הם באמת הגיעו לשם, למרות 40 שנה אחרי, אבל הם כן ראו את הארץ. החיים במדבר היו חיים קשים לבני ישראל, אבל הם לא היו חייבים להישאר במקום אחד זמן רב. דרך אגב, אנחנו גם לומדים מהתורה דבר מאוד חשוב. בני ישראל לא היו צריכים לעבוד בשביל הלחם שלהם. את הלחם הם קיבלו ישירות מאלוהים. הלחם ירד מדי יום ביומו, חוץ מאשר בשבת. ביום שישי הם היו צריכים לאסוף פעמיים, אבל את הלחם הם קיבלו ישירות לפתח האוהל שלהם, או אם תרצו, לפתח הסוכה שלהם. והדבר הזה הראה לנו היום, וגם לבני ישראל אז, שאלוהים הוא זה שדואג לכל מחסורם. אין להם ממה לחשוש.
הישיבה בסוכה, כמו שאמרנו, היא ישיבה במקום שאין בו ביטחון. כל רוח יכולה להיכנס בפנים. הסוכה, אפשר להגיד, פרוצה לכל מיני בעיות וצרות. אבל אלוהים שמר על העם שלו. וכל עוד הם היו נאמנים לו ורצו את הנוכחות שלו והלכו אחריו, לא היה להם ממה לחשוש. חג הסוכות מדבר בדיוק על זה. תוכנית הישועה של אלוהים מראה לנו היום בחג הזה, חג הסוכות, שנפל גם היום שבת, זה פעמיים אפשר להגיד, פתור. יום חג הסוכות מגלה לנו את התוכנית של אלוהים בצורה כל כך יפה. בעצם שאתם יוצאים מהמרחב המוגן שלכם ונכנסים למרחב שלי. באופן סמלי, בכל שנה, בני ישראל יכולים לחוות את זה. בזמן שבני ישראל היו במדבר, היה להם קל לזכור שהם עדיין לא בבית. אבל מהרגע שהם הגיעו לארץ כנען, המצב הזה השתנה. הם עברו לבתי קבע. לכן בכל שנה אלוהים קבע תאריך מיוחד, עוד בזמן שהם היו במדבר. תאריך מיוחד שבו כאשר הם יגיעו לארץ המובטחת ויהיה להם את הבתים, הם יגיעו לכנען, עדיין הם ידעו בחג הסוכות שהם בדרך הביתה, שהם עדיין לא הגיעו למקום, לכתובת האחרונה שאלוהים רוצה שהם יגיעו. אנחנו זוכרים גם בהיסטוריה של עם ישראל, אחרי גלות בבל, אחרי שבני ישראל חזרו אחרי הגלות הראשונה, אנחנו קוראים שבני ישראל, שבני יהודה יותר נכון, חזרו ליהודה, הם גילו את התורה מחדש. ואנחנו קוראים שהם נאספו לקרוא את התורה, ואנחנו קוראים את זה בנחמיה פרק ח', בוא נפתח ביחד, נחמיה ח', 13 ו-14, וביום השני נאספו ראשי האבות לכל העם, הכהנים והלוויים, אל עזרא הסופר. שימו לב מה הם עכשיו רוצים לעשות. ולהשכיל אל דברי התורה. וימצאו כתוב בתורה אשר ציווה אדוני ביד משה, אשר ישבו בני ישראל בסוכות בחג בחודש השביעי. ראו איזה דבר יפה. בני ישראל היו רחוקים בגלות. שם בגלות הם לא חגגו את חג הסוכות. בגלות הם היו רחוקים מדבר אלוהים אפילו, מהתורה. שם לא היו בתי כנסת שהם היו יכולים לשבת ולשמוע את דבר אלוהים. וכאן אנחנו רואים שהם חוזרים לשמוע את התורה. עזרא הסופר קורא להם את דברי התורה, והם מגלים את חג הסוכות שנחגג בחודש השביעי. אנחנו קוראים שהתוצאה של זה בפסוק 16-17, ויצאו העם ויביאו ויעשו להם סוכות איש על גגו ובחצרותיהם ובחצרות בית האלוהים וברחוב שער המים וברחוב שער פרים. ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות וישבו בסוכות כי לא עשו, שימו לב ממתי הם לא עשו, לא עשו מימי יהושע בן נון, כן בני ישראל, עד היום ההוא. והשמחה הייתה גדולה מאוד. ותהי שמחה גדולה מאוד. אתם יכולים להרגיש את מה שעם ישראל הרגיש, שסוף סוף הגלות נגמרה, והוא נמצא תחת חסותו של אלוהי ישראל. וההשכלה שלהם להרחיב את הדעת דרך דבר אלוהים. היום אנחנו נמצאים באותו המצב בדיוק. אנחנו חוגגים כמו אז בימיו של נחמיה. גם היום, פה בירושלים, אנחנו חוגגים את חג הסוכות. מה השתנה? דבר אלוהים נשאר לעולם. מי שמשתנה זה בני האדם שהאוזניים שלהם פתוחות
או סגורות לדבר אלוהים. דבר אלוהים נותן לנו את האפשרות להבין מי אנחנו, מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. ועם ישראל מקבל לאורך כל ההיסטוריה את התזכורת הזאת דווקא דרך חג הסוכות. וחג הסוכות שנחגג באותם ימים גרם שמחה. האם החג הזה באמת גורם לנו שמחה גדולה בלב? ולמה? מה הסיבה שהסוכה גורמת לנו לשמחה הזאת? בואו נקרא ובעיקרא פרק כ"ג 39-43 על הציווי. אלוהים קבע את המועדים של עם ישראל, וזהו המועד שמציין את חג הסוכות. ב-15 יום לחודש השביעי, באוספכם את תבואת הארץ, תחוגו את חג אדוני. שמתם לב? לא כתוב כאן, תחוגו את חג היהודים. נכון? כתוב כאן שזה החג של אלוהים. החג הזה נחגג במשך 7 ימים. ביום הראשון שבתון, וביום השמיני שבתון. אלה הם ימים שבהם עם ישראל לא עסק במלאכה, אלא שמח שמחה גדולה. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, וענף עץ עבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם 7 ימים. בני יהודה הלכו לחפש את המצרכים כדי לבנות את הסוכה. אנחנו קראנו שזה באמת מה שהם עשו, בימה של נחמיה. הם יצאו, אספו את כל העצים ובנו את הסוכות שלהם. החג הזה, כמו שאמרנו, זה לא סתם. הוא נקרא חג אדוני. זה משהו שאנחנו מקבלים במתנה. המועד הזה, המועד שאלוהים נותן לנו, ואנחנו חוגגים את המועד לכבודו. כשאנחנו שומרים את יום השבת, כתוב שבת למה? לאדוני אלוהיך. השבת היא גם לאלוהים. המועדים שאלוהים קבע הם לכבודו. ברגע שאנחנו מקבלים מאלוהים את הזמנים שהוא קבע, אנחנו מקבלים את הסמכות שלו. אלוהים הוא זה שקובע את הזמנים. הוא קובע את האירועים בחיים שלנו. השנה יש בה את הימים, יש ימים רגילים ויש ימים קדושים. מי קובע את הימים? האם הם קדושים או ימים, ימי חול, ימים שבהם אדם דואג למחייתו? אלוהים הוא זה שקובע. הוא מחליט באיזה יום אתה תשבות. הוא מחליט כמה ימים בשנה יהיה לך חופש מהעבודה ומצרות החיים, ואתה תקדיש אותם למי? מי קובע את זה? האם אנחנו מוכנים לתת לאלוהים לקבוע בשבילנו את לוח השנה שלנו? אלוהים רוצה שכל הדורות של עם ישראל ידעו שהוא הושיב את בני ישראל בסוכות. אנחנו קוראים בחגותם אותו חג לאדוני, פסוק 41. חג לאדוני 7 ימים בשנה. שימו לב מה אלוהים אומר פה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחוגו אותו. אלוהים פה מדבר לבני אדם. הוא לא מדבר לבני אדם בעלי סגולה מיוחדת להבין אותו, ושאר האנשים אין להם מושג מה הוא אומר. יש הרבה אסכולות שהם משכנעים הרבה מאוד אנשים שאלוהים מדבר אליהם, ולאו דווקא לכל בני האדם בצורה שהם יבינו. אם אתם רוצים להבין אותי, אתם צריכים לפנות לאנשים האלה והם יסבירו לכם מה אני אמרתי. לא. כן. נכון. ריצ'רד אומר שהדבר אלוהים חוזר
הוא משנן לנו את דברו, כדי שאנחנו נבין. ובו כולנו פה בני אדם, דרך אגב, כולנו כאן מתרבויות שונות, נכון? אני חושב על כל כיסא יושב מישהו אולי מתרבות אחרת, או בשפה אחרת. האם כולנו יכולים להבין כאן הבנת הנקרא מה אלוהים אומר? אלוהים אומר, בוא ננסה להבין ביחד, פסוק 41. וחגותם אותו, חג לאדוני שבעת ימים בשנה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחוגו אותו. יש לנו כאן את כל המידע שאנחנו צריכים. אלוהים לא חוסך במידע, והוא אומר, פסוק 42, בסוכות תשבו כמה ימים? שבעת ימים, מי? כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. למען, עוד פעם, פסוק 43, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. אנחנו שקוראים את הפסוקים האלה, חייבים להודות בכנות, שמה שאלוהים מבקש מאיתנו די ברור. זה לא צריך להיות מסובך כדי שאני אגיד זה מאלוהים. הרבה אנשים יש להם את הרושם שאם הם מבינים את מה שאלוהים אומר, זה לא מספיק רוחני, זה לא מספיק עמוק. אז אתה מבין, so what? אז אתה מבין. אבל האם זה באמת מה שאלוהים מתכוון? כן. זה באמת מה שהוא התכוון. הוא מדבר לכל הילדים שלו. אני לא מכיר הורה שיעשה הכל כדי לדבר לילדים שלו בשפה הכי מבלבלת שתהיה, כדי שהם לא יבינו את מה שהוא אומר. איך זה יכול להיות? האם אלוהים צריך בן אדם שיסביר אותו? האם אלוהים לא יכול להסביר את עצמו? האם הוא זקוק לאנשים שיפרשו אותו ויסבירו אותו? לכן אלוהים מדבר בצורה פשוטה. זה מה שאני רוצה שאתם תעשו. זה כל מה שאני מבקש. אני לא מבקש מעבר לזה. תעשו את מה שאני אומר. ואל תשימו סימן שאלה במקום שאני שם נקודה. במקום שאני שם נקודה, תבינו את מה שאמרתי ותעשו את מה שאמרתי, ואתם תהיו במקום הנכון והטוב. כי אתם תיכנעו לסמכות שלי ולא לסמכות של בני אדם. זוהי דרשה שנובעת ישר מן התורה. חג הסוכות הוא חג סמלי שיש לו מטרה. המטרה היא לא התקווה פה על פני האדמה. מה הפואנטה? לצאת מהבית, לשבת בסוכה, ואחר כך מה העתיד שלך? לאן אתה הולך? אלוהים רוצה שאנחנו נזכור שיש לחג הזה משמעות נצחית, משמעות מעבר למסורת, מעבר לכמה עולה אתרוג, או כמה פעמים צריך לנענע את לולב, או איזה גודל יש לסוכה. יש איזה משמעות הרבה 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 יותר חשובה. והמשמעות הזאת קשורה לתוכנית הישועה של אלוהים לכל בני האדם. למה? מכיוון שחג הסוכות, כמו שאמרנו בהתחלה, נותן לנו את התקווה שיום יבוא ואנחנו נחיה בעולם חדש שאלוהים נקבע. ישוע בעצמו ידע את זה, המשיח, משיח ישראל. הוא ידע את זה, ולכן הוא סיפר לתלמידים שלו שהכתובת שהם גרים בה, ירושלים או כל מקום אחר בגליל, זו איננה הכתובת האחרונה שלהם. בוא נפתח את האוזניים שלנו, מכיוון שישוע פה מדבר בשפה הכי ברורה שיכולה להיות. כמו אבינו שבשמיים, הוא מדבר בשפה שאנשים יבינו. והוא פונה לתלמידים שלו אז, אבל גם פונה לתלמידים שלו היום פה, ואומר, יוחנן פרק י"ד 1 ו-2, אל יבהל לבבכם, האמינו באלוהים. זה אחד מהקריטריונים החשובים ביותר, אם אתה רוצה להגיע
למקום שאלוהים נמצא, אתה צריך לקבל את הסמכות שלו. להאמין באלוהים שהוא קיים, זה ממש לא הפירוש. אנחנו יודעים במה מדובר. זה לא מספיק להגיד אלוהים קיים, אני מאמין באלוהים. להאמין באלוהים זה לקבל את הסמכות שלו, ולכן ישוע אומר את זה פה. מה הוא אומר? אני בהן לבכם, האמינו באלוהים. האמינו גם בי, ישוע אומר. וזה אומר שאלוהים נתן את הישועה שלו דרך זה. הוא אומר, בבית אבי מעונות רבים. לולכן, כלום הייתי אומר לכם שאני הולך להכין לכם מקום, ישוע אומר, בבית אבי יש הרבה מעונות. אבל מה הוא אמר המילים הראשונות? האמינו באלוהים. אל יבהל לבבכם, אל תדאגו, אל תפחדו, האמינו באלוהים. האם אתם מאמינים בזה? אני חייב להגיד שכדי להגיע למעונות האלה, זה הקריטריון נאמבר 1, הראשון. קודם כל, לא לפחד. דבר שני, לדעת למה אתה לא מפחד. לא לפחד, למה אתה לא מפחד? רגע, לא לפחד, אתה לא מפחד כי אתה מאמין באלוהים. באלוהים איתך. אתה מאמין שאלוהים איתך, ואתה מקבל את הסמכות שלו. וישוע אומר להם, תאמינו גם בי למה? כי אני עומד להגיד לכם משהו בשם אלוהים. אני בא בשם אלוהים, ישוע אומר, ואני רוצה להגיד לכם שיש בבית אבי הרבה מקום. אחרת, ישוע אומר, האם הייתי אומר לכם שאני הולך להכין לכם מקום? לכמה אנשים הוא צריך להכין מקום? יש הרבה מקום. ישוע אומר לתלמידים שהוא הולך להכין להם מקום. אבל האם הוא מדבר רק לכיפה ויוחנן, תומא ושאר התלמידים? לא. ישוע מדבר אליהם, אבל גם אל כל אדם היום שהחליט ויחליט גם ללכת אחריו ולקבל אותו כמשיח ישראל. אתם יודעים מה? אבל יבוא, כן, רצית לומר. כן, אני לא כל כך מבין את המשפט הזה, כי הכוונה היא למעונות רבים, זה קודם כל בכדור הארץ. זה לא בכדור הארץ. לא בכדור הארץ. לא, פה זה לא מדובר על כדור הארץ. זה אוקיי. לא מקומות שונים. לא, לא, לא. בוא נמשיך ואחר כך אנחנו נענה. אבל זה לא מדובר פה, זה מדובר על מלכות השמיים. כלום, הייתי אומר לכם שאני הולך להכין לכם מקום, כדור הארץ החדש עוד לא נברא. אבל יבוא מישהו ויגיד, טוב, הוא הולך להכין לכם מקום, אבל אלוהים מכין לי מקום אחר, אוקיי? הוא הולך להכין לכם מקום, אתם תלכו להיות עם המשיח הנוצרי הזה, אני, אלוהים יכין לי מקום אחר, בגן עדן. לא מקום לנוצרים, מקום ליהודים. מקום בלי ישו, בלי ישוע. תשימו לב לתשובה של ישוע לתומא, אחד מהתלמידים. אמר לו תומא, פסוק 5, אדוני, איננו יודעים לאן אתה הולך, איך נדע את הדרך? בחג הסוכות אנחנו חוגגים את העובדה, קודם כל, שבני ישראל ידעו לאן ללכת. איך הם ידעו? כי הם הלכו אחרי אלוהים, אחרי עמוד הענן, אחרי עמוד האש, נכון? הם לא טעו בדרך. הם רק טעו בדרך מתי? כשהם דחו את אלוהים, הם היו צריכים לבלות 40 שנה במדבר. אבל כאן ישוע בעצם אומר ומגלה את הדרך. אמר לו ישוע, אני הדרך והאמת והחיים, ושימו לב מה עוד הוא אומר, אין איש בא אל האב אלא דרכי. חג הסוכות בעצם אומר, אתם גרתם בסוכות במדבר, אני הושבתי אתכם במדבר, אתם הגעתם לארץ המובטחת כי הלכתם אחריי. לא הייתם יכולים להגיע למלכות אלוהים אם לא הייתם הולכים אחריי. וכאן ישוע שם את הדברים במקום, וכאן נכנסת האמונה. האם אני מאמין? האם הוא אומר להם את האמת? האמונה כאן נכנסת לתוך הפינה
בחיים שלי באופן אישי? האם אני מאמין? הוא כאן לא משאיר שום מקום לגמישות. אין מקום לגמישות. אין פשרות ואין גמישות. בכלל. או שאתה מקבל אותי או שאתה הולך לעבדות. זה מה שישוע אומר. אני הדרך והאמת והחיים. אין איש בא אל האב אלא דרכי. קצת קיצוני, נכון? אנשים אומרים, איש באמונתו יחיה. אפשר להגיע 70 דרכים, 70 פנים לתורה, אפשר להגיע לאלוהים בכל מיני דרכים. ישוע אומר, לא, יש רק אחד, רק דרכי. ישוע אומר, אתם צריכים אותי לא כמדריך טיולים, אלא כקורבן סליחה על החטאים שלכם. במילים אחרות, כדי להגיע לארץ המובטחת, אתם חייבים את דם השה, דם השה הפסח, על המשקופים ועל הדלתות שלכם. אל תתבלבלו, אנחנו עדיין בחג הסוכות. אבל ישוע אומר שחג הסוכות בעצם מגלה לנו את העובדה הפשוטה. בני ישראל לא היו יושבים בסוכות אם קודם לכן הם לא היו מקריבים את שה הפסח. יש תהליך, תהליך של תשובה, תהליך של אדם בדרך לארץ המובטחת. קודם כל הוא מקבל את הקורבן, ואז הוא נכנס לתלם שמוביל אותו אל הארץ המובטחת. ישוע לא רק מראה את הדרך, ישוע הוא הדרך בעצמו. הוא לא רק מראה, הוא הדרך. אמר לו ישוע, אני הדרך והאמת והחיים. חג הסוכות מביא אותנו לנקודה הזו בחיים שלנו. אז על מה השמחה כל כך גדולה? השמחה הגדולה היא שישוע הבטיח שהכתובת שלנו על האדמה היא לא הכתובת האחרונה. הוא הבטיח שהוא יחזור, הוא ייקח אותנו. וזוהי בעצם הנבואה שמתגשמת בביאתו השנייה. ישוע המשיח יבוא, והמתים והאדון יקומו ראשונה. אלה שהיו בחיים הצטרפו אליהם, ואיפה יפגשו אותו? באוויר. הם יפגשו אותו באוויר. זוהי נבואה שתתגשם. מדוע אני מאמין? מכיוון שישוע הגיע בפעם הראשונה. אני מאמין שהוא הגיע בפעם השנייה. בעזרת השם, זוהי שמחה מאוד גדולה, כי אנחנו מחכים ליום שהוא יחזור. שהסמל הזה בחוץ שאנחנו נחגוג בו היום, הסוכה, היא בעצם מגלה לנו את התקווה הנצחית. התקווה הזאת שרק ישוע יכול לתת. אנחנו קוראים באל העברים, כמה אנחנו זקוקים לישוע. אל העברים פרק ח' 1-6, בוא נקרא ביחד, 1-2, עיקר הדברים שנאמרו הוא, יש לנו כהן גדול היושב לימין כיסא הגדולה בשמיים, והוא משרת בקודש ובמשכן האמיתי, אשר כולל אדוני ולא אדם. אז ישוע בעצם שער הכניסה לעולם החדש שאלוהים יברא. השער הזה עובר דרך השער של בית המקדש השמיני. זה בעצם בית המקדש שעל פי הנתונים שלו נבנה בית המקדש על האדמה. ישוע המשיח הוא הכהן הגדול שמתווך בינינו לבין אבינו שבשמיים. לכן ישוע מצהיר שהוא הדרך, האמת והחיים. בפרק אל העברים 8 אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה מפסוק 11. בוא נקרא ביחד. אבל המשיח בבואו להיות כהן גדול לטובות העתידות עבר במשכן גדול ומושלם יותר שאינו מעשה ידיים, כלומר שאינו שייך לבריאה הזאת, ובדמו הוא ולא בדם שעירים ועגלים נכנס אחת ולתמיד אל הקודש. ושימו לב מילה מאוד חשובה, והשיג לעבר. זאת אומרת, זה משהו שכבר הושג והשיג גדות עולמים.
שכן אם דם פרים ושעירים ואפר הפרה בהיזרקם על הטמאים יקדשו עד כדי לטהר את הגוף, על אחת כמה וכמה דמו של המשיח אשר הקריב עצמו לאלוהים ברוח עולמים ובלומור יטהר את מצפוננו ממעשי מוות כדי שנעבוד את אלוהים חיים. זה תשע, סליחה. זה תשע. תשע. אל העברים, פרק 9, דרך אגב, האיגרת הזאת נכתבה למי? אל מי? אל העברים, אל העם העברי. מדוע השפה היא כזאת? מכיוון שהעם הזה היה עם שהכיר את דבר אלוהים, הכיר את התורה וכמובן את תורת הקורבנות. איך להגיע לשלום עם אלוהים? איך להתרצות לאלוהים? איך לקבל כפרה ומחילה מאלוהים? כמובן זה דרך דם הקורבנות. וכאן אנחנו רואים את ההתגשמות הגדולה ביותר של סמליות תורת הקורבנות דווקא במשיח. אנחנו קוראים בפסוק 15 לכן, וזה הקבלה, והנה השמחה. והנה השמחה. זאת השמחה של חג הסוכות. לכן הוא מתווך לברית חדשה, ועל ידי כך, מאחר שמת נפדות מן הפשעים אשר נעשו בימי הברית הראשונה, שימו לב מה הם מקבלים. יקבלו המקוראים את נחלת עולם המובטחת. מה זה מקוראים? אלה שנקראו. מקוראים אלה שהם בעצם כל בני האדם שהסכימו להגיע והגיעו. אלוהים קורא לנו. כנראה שזה... מה? אל העברים? 9:15 זה לא שם? כן. אז אנחנו חייבים לזכור, אחים ואחיות יקרים, ששמחת חג הסוכות קשורה ישירות לכפרת החטאים של איזה יום? יום לפני 5 ימים. כיפורים. את יום הכיפורים, נכון. ללא הכפרה אין שום שמחה ואין שום סיבה להמשיך לעבר הארץ המובטחת. ישוע מבטיח שהוא הולך להכין מקום, ולכן אנחנו מציינים בכל שנה את חג הסוכות כדי להדגיש את הזמניות שלנו בעולם הזה. אבל צריך להבין שללא ישוע חג הסוכות הופך למסורת שאיננה רלוונטית לתוכנית הישועה של ישוע. השמחה נובעת מישועה אישית ולא זכר רק למשהו שקרה לפני 2000 שנים. המסורת הזאת לא יכולה להיות שמחה אם אנחנו רק זוכרים משהו שקרה לפני 2000 שנים ואין לו השלכות לעתיד האישי שלנו. ולא סתם השלכות, אלא השלכות נצחיות. האם העתיד שלי הוא נצחי דרך ישוע המשיח, דרך חיי עולם, או עתיד נצחי באופציה השנייה והיחידה שנותרה, וזה אגם האש. שתי אופציות, או לחיות בעולם מושלם, חדש, שאלוהים יברא, או לדחות את מתנתו של אלוהים במשיח ישוע ולהיכחד על ידי החטא, להיכחד ולא לקבל את חיי עולם שאלוהים רוצה לתת. אנחנו קראנו היום ושמחת בחגיך והיית אך שמח. זוהי באמת השמחה הגדולה. הבחירה שלי שיום יבוא ואלוהים יגיד בחרת נכון, הלכת בדרך הנכונה, אתה היית נאמן, היה קשה, אתה הלכת ולא ויתרת על האמונה שלך, החזקת באמונה למרות כל הקשיים, אתה קיבלת את המקום שישוע הכין לך. ואני מודה לאלוהים על החג הזה, שזה באמת חג שמח, ומאחל פה ומברך את כל הקהילה, גם את מי שרואה עכשיו את הסרטון, בחג סוכות באמת שמח, חג סוכות מלא תקווה בישוע המשיח, שרק דרכו אנחנו באמת יכולים להיות עם זה. אמן ואמן. אמן. בוא נתפלל.